ברוכים הבאים לחברת פה לאוזן. אני ליאור ואני אעשה לכם היום הדרכה על האתר. קודם כל, חברת פה לאוזן אינה חברת פרסום מהגדולות ברשת. חברת הפרסום שמקשרת בין מתעניינים לנותני שירות. כל העבודה שלנו היא בעצם לאתר לקוחות פוטנציאליים שמעוניינים לשמוע הצעת מחיר לגבי אחד מכל התחומים שאנחנו עובדים איתם. כל התחומים שאנחנו עובדים איתם מפורסמים במערכת, ועכשיו בואו ניכנס למערכת לראות את התחומים ואיך האתר עובד. אז קודם כל ניכנס לגוגל ונחפש את פה לאוזן. תוצאה ראשונה פה לאוזן, ניכנס לאתר. בצד ימין נקיש שם משתמש וסיסמה. שם המשתמש והסיסמה שלנו נשלח למייל, נוכל לראות אותו, וכל סוכן מתחבר עם השם משתמש והסיסמה ייחודים לו. התחברתי למערכת, כאן אני רואה את המערכת שלי. יש לי בצד ימין למעלה את היתרה הממתינה לאימות. יש לי באמצע את היתרה מרווחי סוכנים, שזה אני אסביר בהמשך. ויש לי בצד שמאל את היתרה המאושרת למשיכה, שהיא בעצם הכסף שלי שצברתי במערכת. איך אנחנו רואים את תחומי העניין? יש לנו בצד ימין את התפריט. קודם כל נתחיל בעדכון פרטים אישיים, נמלא את הפרטים שלנו ונלחץ עדכן פרטים. לאחר מכן נוכל לראות בכפתור אוסף לקוח, שזה בעצם הכפתור החשוב ביותר במערכת. נוכל להוסיף לקוחות. בצד ימין ישנם את כל הכפתורים שאנחנו צריכים לעבוד איתם. עוד מעט נעבור כפתור כפתור. כרגע אני אתרכז בכפתור החשוב ביותר שהוא אוסף לקוח. תחום העניין נלחץ על החץ ובעצם ייפתחו לנו כל תחומי העניין איתם אנו עובדים. אם זה לימודים, אם זה השתלות שיניים, אם זה השקעה בנדל"ן, אם זה הסרת שיער בלייזר, הסרת משקפיים בלייזר, קרוב ל-50 תחומים שונים שמדברים כמעט לכל אדם. כל התפקיד שלנו בתור סוכנים זה לאתר לקוחות פוטנציאליים שמעוניינים לשמוע הצעת מחיר באחד מהתחומים הנ"ל. בין אם הלקוח סגר עסקה ובין אם לא, התגמול שלנו בעבור הלקוח המתעניין מגיע לנו. כל עוד הלקוח יתעניין ובאמת רוצה לשמוע הצעת מחיר והוא לקוח רציני, התגמול הופך מיתרה ממתינה לאימות ליתרה מאושרת למשיכה. בואו נעשה לדוגמה לקוח לניסיון. כרגע היתרה לאימות שלי היא 20 שקלים והיתרה למשיכה היא 0 שקלים. זה כמובן יוזר לדוגמה. נוסיף לקוח סתם לצורך הדוגמה שמעוניין בבר מים. נוכל לראות מצד שמאל שנפתחים לנו החברות שאנחנו עובדים איתם כרגע, שזה נביעות ותמי 4. נוסיף את הלקוח סתם לדוגמה, נקרא לו דוגמה, שם משפחה, דוגמה, טלפון לדוגמה. כל מה שמסומן בכוכבית אדומה הוא חובה למלא, כל מה שלא זה רשות. חשוב מאוד לסמן למטה קיבלתי אישור מפורש על ידי הלקוח להעביר את פרטיו לנותני השירות, ונשלח את הלקוח לפה לאוזן. המערכת זיהתה לקוח עם פרטים דומים. זה אומר שכבר יש לנו לקוח עם טלפון כזה. נשנה את הטלפון, נשנה את השם לצורך הדוגמה. והנה אנחנו רואים שהלקוח התווסף בהצלחה. בלקוחות שלי אנחנו נראה את הלקוח, באיזה שעה הוא נוסף למערכת, באיזה תאריך, מה שמו ותחום העניין שהוא יתעניין בו. היתרה הממתינה לאימות עלתה ל-30 שקלים. ברגע שהתקשרו ללקוח ויאמתו איתו שהוא אכן מתעניין לשמוע הצעת מחיר בבר מים, היתרה תהפוך מממתינה למאושרת. כל מה שמופיע לי במאושר כמובן הוא שלי ונוכל למשוך אותו. כפתורים חשובים הם כלי עבודה, שבכלי עבודה אנחנו נוכל לראות גם את הקישור שלי, גם שיתופים בפייסבוק. יש לנו טופס שיווקי שנוכל להיעזר בו על מנת להביא עוד לקוחות.
יש לנו את הכפתור הלקוחות שלי, שזה הכפתור שבו אני רואה בעצם את כל הלקוחות שהכנסתי למערכת. יש לנו ערעורים, במידה ולקוח לא אושר, נוכל תמיד לערער ולנסות לאשר אותו, לרשום מה הסיבה. כפתור מאוד חשוב, זה הוספת בקשה לתשלום. ברגע שהיתרה המאושרת שלי היא סכום שאני רוצה למשוך, אני כמובן יכול למשוך אותו או בצ'ק או בהעברה בנקאית. אם זה העברה בנקאית אני אמלא את שם בעל החשבון, מספר חשבון, בנק, והכסף מגיע כל 10 לחודש. אם זה צ'ק, פשוט כתובת, שם בעל הצ'ק, כתובת למשלוח דואר, תעודת זהות ותאריך לידה, ואנחנו כמובן נשלח את הצ'ק כל 10 לחודש, המשכורת מגיעה. אלה עיקרי הדברים לכל מה שקשור לאתר האינטרנט במחשב. עכשיו אסביר למי שעובד דרך הפלאפון, כמובן שאפשר לעבוד גם דרך הסלולרי וגם דרך המחשב. אני כרגע אכנס לאתר המותאם, ככה הוא נראה דרך הפלאפון, אם תתחברו דרך הפלאפון. אז קודם כל, שוב נכנסים לגוגל, נכנסים לפה לאוזן, יעלה לכם המסך הזה. יש לנו כניסה לסוכנים, שזה בעצם הכפתור עליו נלחץ. לאחר כניסה לסוכנים נכניס את השם משתמש והסיסמה שלנו, כמו שעשינו במחשב. נלחץ על זכור אותי כדי שלא נצטרך לעשות את זה כל פעם מחדש. ככה נראה המסך הפנימי של סוכן. שוב, אותו עיקרון, כפתור הכי חשוב זה כפתור אוסף לקוח, במידה ונרצה כמובן להוסיף לקוחות, תחום עניין, נפתחים לנו כל התחומי עניין, נוכל לבחור איזה תחום עניין שמעניין את הלקוח שלנו, יש לנו פה את כל תחומי העניין. לדוגמה, נבחר לקוח שמתעניין בהסרת משקפיים בלייזר, נמלא את שמו הפרטי, שוב דוגמה, טלפון, שוב קיבלתי אישור מפורש לסמן ב-V, לא לשכוח, אחרת זה לא ייתן לשלוח את הלקוח, וללחוץ על שלח. ברגע שלחצנו לשלח, הלקוח יתווסף בהצלחה למערכת, אנחנו נוכל לראות אותו בתוך המערכת, בתוך דוח מצב, את המצב הכספי שלנו, כבר 40 שקלים, יתרה מאושרת לפני אישור. היתרה המשיכה, כמובן אחרי שמתקשרים ללקוחות, מאשרים אותם, והיתרה קופצת, היתרה המאושרת. נוכל לראות סרטון הדרכה, יש לנו את הבקשה לתשלום שנוכל לעשות גם דרך הסלולרי, לצפות בלקוחות שלנו ומה הסטטוס שלהם. כרגע כל הסטטוסים של כל הלקוחות הם בניסיון, הם בעצם ממתין לי בסטטוס שנקרא ממתין לאישור. יש סטטוס ממתין לאישור, או סטטוס מאושר, או סטטוס לא מאושר. כל הנתונים חשופים של כל לקוח שהכנסתם למערכת. המטרה שלנו שתצבירו כמה שיותר כסף, ושנעשה ביחד כמה שיותר כסף, שיהיה לנו המון המון בהצלחה, שנצליח.